להגיד תודה רבה מכאן לכל בחורי הישיבות שלומדים תורה, שמתאמצים. אנחנו יודעים שתקופה לא קלה, אבל בכל זאת אנחנו יודעים ורוצים להגיד לכם שכל הכוח שלנו, הכל זה רק ממכם, מהלימוד תורה, מהתפילות, גם לילדי ישראל שאומרים תהילים, שמתפללים, שלומדים. תודה רבה לכם. אנחנו ממש רוצים פה לשלוח לכם מסר של חיזוק והרבה אהבה. תמשיכו ללמוד כמה שיותר. זה נותן מלא כוח.